איך קורה בפעם הראשונה כל כך הרבה מתמודדים מכל הכיוונים? אני חושבת שיש באמת רוח חדשה מבחינת תהליך שעברנו, שאפשר, אפשר, אפשר אחרת, אפשר גם לבד, אפשר לעשות את זה, ואנחנו במקום קצת יותר, אפשר לומר, מתקדם מהבחינה הזאת, שאנחנו לא מחכים שאחרים יעשו עבורנו, ואנחנו יכולים לעשות עבור עצמנו. זה אין ספק. כשאנחנו יכולים לראות את עשרות המתמודדים כמעט בכל עיר, זה א', אני מברכת על כך. עם זאת, עדיין צריך לזכור שפוליטיקה, כמו בפוליטיקה, צריך לעשות את זה חכם, ויש פעמים שעדיף שיהיו מספר מועמדים, אבל יש פעמים שעדיף ללכת אחרי מועמד אחד. ፕሪና የጠየኳት እንዴት ለመጀመሪያ ጊዜ አሁን ከብዙ ጊዜ ወዲህ ብዙ ተወዳዳሪዎች በዚህ ውድድር ለመሳተፍ ተዘጋጁ የሚል ነበር በአንድ በኩል የራሳችን ሀላፊነት ለመያዝ መቻላችን የሚያረጋግጥ ነው ራሳችን መያዝ መቻል ማለት ራሳችንን በራሳችን ለማስተዳደር መብቃታችን የሚያመለክቱ ተጨባጭ ሁኔታዎች እየተፈጠሩ ስለሆነ ነው በሌላ በኩል ደግሞ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ብዙ እና አብረን የምንሄድበት መንገድ ሊፈጠርም ጥሩ ነው ብዙ ብቻ ተወዳዳሪ መቅረቡ ለሰባችንና ለምናልበት አላማ ‫הגבולים התהיית של בן מלאכה קסם זרעי. פנינה. אולי זה תרם בגלל שאת ושמעון נמצאים ביש עתיד, ‫פעם ראשונה שני חברי כנסת ‫יוצאי אתיופיה? תראה, אדם לא אמור להעיד על עצמו, אין הנחתו מעיד על עיסתו, אבל בכל זאת אני חושבת שכן. יש משהו בכך שרואים שני צעירים בתוך הכנסת, וגם אני כאישה, שנותן סוג של תמרוץ ודרבון לבוא ולעשות את זה. אני זוכרת את הימים שאני... באתי והודעתי שאני מתמודדת לכנסת, אז הרבה פעמים ניסו לומר לי שאין סיכוי, אבל אני מאוד הייתי עיקשת אחרי העובדה שצריך להאמין ולעשות דרך, והרבה פעמים גם הדרך היא חשובה, וכשנכנסנו זה הרי הייתה תדהמה, אני חושבת שלא היה אחד שלא נדהם מהעובדה ששני חברי כנסת מהקהילה נכנסו לתוך הכנסת. וזה לכשלעצמו, אני חושבת שכן שקנדיר בן הרבה צעירים שיכולים לראות כמודל לחיקוי או לראות את התושייה, את הרצון, את האמונה ואחר כך לבצע את זה כמעשה ולראות איך זה מתגשם.

אכן כך. אני חושבת שצריך, אני חושבת שהאינו מיד על הדופק. אי אפשר לבוא ולומר, יש עתיד מחבקת את קהילת יוצאי אתיופיה, ובסוף להסתפק בשני נציגים על התאנה, אני ושמעון. ממש לא. אנחנו מתרגמים את זה באופן פרקטי. אנחנו באים ואומרים, אנחנו רוצים מועמדים שלנו, אנחנו רוצים דור הנהגה של יוצאי אתיופיה בכל מקום. אם אני רוצה לשנות... זה לא רק ברמה הארצית, אני צריכה שבכל עיר ועיר יהיו מנהיגים מקומיים שיוכלו לבוא, לא רק לעשות את העבודה עבור הקהילה, אבל גם להתריע בפניי. כשהקשר הזה, אנחנו נצליח לעשות נטוורקינג של אנשים שגם במקומי מצליחים להתברג ולהיות בתוך המועצה, וגם אנחנו בתוך הכנסת, והקשר חזק. אז אין לי ספק שאנחנו נצליח להוביל את הקהילה למקומות אחרים. היום מבינים את זה אנשים. <אד> የጠይቆ ጥያቄ በአሁኑ ወቅት በሚደረጉት የተለያዩ ምርጫዎች ማለት በጥቅምት ሁለት ቀን ምርጫ የእናንተ ፓርቲ የሻቲድ ፓርቲ ብዙ ተወዳዳሪዎች ኢትዮጵያን የሚል ነበር አዎ መሆን አለበት ብዬ ተነጋግረን ስለወሰን ነው ምክንያቱም በሀገር አቀፍ ደረጃ ብቻ ሳይሆን አመለካከታችንና አመራራችን መሰንዘር ያለብን በከተማዎችም ደረጃ በአካባቢ ደረጃ መሆን አለበት እና የወደፊቶቹ መሪዎችን በዚ አይነት ሁኔታ ነው የምንፈጥረው እንደዚህ አድርገን ተሳትፎ ካደረገንና ጣልቃ ከገባን የወደፊቶችን መሪዎች መፍጠር እንችላለን ሽን ዘቢቆር የተለይ ፕኒና ከዱጉማ ክርያት መላ አቫቲኪም ተዋኒም ሻቴም ኤቪቲም ታይ ፅይሪም ሳምቴ ሞታም ለትሞደድ ፓጋቴም ባይም በካቮድ ולקחתם להם את הדברים, את ההרגה המקומית שלהם. מה את אומרת על זה? זה פיצול. קודם כל, אני אשים את זה על השולחן. אני... יצאתם פיצול. יפה. אני אומרת את זה על השולחן. אני שמתי לי כלל ברור בתחילת הדרך בכל מה שקשור למוניציפלי. אני, היה חשוב לי שגם הקהילה תדע לקחת אחריות. אני לא התערבתי במקומות שיש בהם סכסוכים. אני לא הייתי מעורבת עד השלב שהציגו לי את הרשימה. לא הייתי מעורבת במקומי. את מי אני הולכת, במי אני הולכת לתמוך ובמי לא. לא כי אני מפחדת, כי פשוט אני חושבת שגם הגיע הזמן שאנחנו ניקח אחריות על עצמנו. היו מקומות נוספים, אני לא רוצה להזכיר את שמה מפאת כבודם, שהיו מסוכסוכים, ביקשו ממנו לבוא לעשות גישור, אמרתי, סליחה, רבותיי, אני חושבת שאתם מספיק נבונים בשביל להחליק מה אתם רוצים. יש לכם פה אחריות קהילתית. ולכן, אני, ברגע שהרשימה אה, הייתה על ידי גורמים מסוימים כבר מורכבת, נתתי את כל הכוח שלי, כששאלו אותי האם אנחנו משקיעים כסף או לא, אמרתי לבוא ולהשקיע. עכשיו, כמו שאמרתי לך, אני לא חושבת שצריך שיהיה מצב שיש רק מתמודד אחד. האידיאל הוא, באמת במקום כמו קריית מלאכי, שכולם ילכו עם רשימה אחת. אבל במקום שאין, אבל במקום שאין, אין פשרה, אז צריך לזכור, שאוקיי, גם תחרות זה לא דבר רע. כל עוד זה אנחנו זה מצליחים... אני מדבר על קריית מנה. מצליחים... על קריאת מלאכי אני אומרת לך, לצערי היה עדיף שילכו עם רשימה אחת. וואנס הם הלכו עם שתי רשימות, בוא נזכור, יש מתמודד לרשות ויש רשימה שמתמודדת, ועדיין זה לא היה סותר, הם יכלו לשים, שתי הרשימות יכלו לתמוך אחת בשנייה, ולצערי יש שם קרע שהוא עמוק. עם זאת אני גאה בכך שאנחנו מריצים פעם ראשונה ראש עיר, זה לא מה בכך. אז שאנשים יתעלו על עצמם וילכו לתמוך בראש העיר שהוא מועמד. Okay. እንደ ምሳሌ አድርገው ስጄ ቀላት ጉዳይ ነበር የጠየቋት እንደሚባለው ሆ በአንዳንድ ቦታዎች የገባቸው የመከፋፈል ሁኔታ ፈጥራችኋል ለምሳሌ በቅራት መናፍ ከተማ ወጣቶች መጠው የትልልቆቹ ቦታ ይዘውብናል የሚል አስተያየታቸው ተንዝረዋል እኛም ጋዚ መጦ የቅረት መናፊያ ቦታው ከሀሳቡ ሲዘነዘር ነበር እንደዚህ ብሎ እሷ ነው እኔ መጀመሪያ ድር በተዘጋጀበት ጊዜ ምን አልነበርኩም ግን ከሆነ በኋላ ከሆነ በኋላ ምንም አይደለም እኛ ያቀረብ ነው ተወዳዳሪ ለመጀመሪያ ጊዜ በእኛ ታሪክ ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ ለከንቲባነት ምርጫ ተወዳዳሪ ነው

מהסיבה הפשוטה שאם אני אבזבז את הזמן שלי על גישור, אני לא אצליח להזיז שום דבר בכנסת, אני אבזבז את הזמן שלי על זה ולא אצליח להועיל לקהילה. הרבה פעמים גם פוליטיקאי, איש ציבור, מה פוליטיקאי, צריך לעשות את העדפות שלו. בסדר העדיפויות, מה חשוב לי? חשוב לי להתעסק בחיילים. חשוב שנמצאים בכלב, חשוב לי להתעסק בילדים שהולכים לאיבוד, אני רוצה להתעסק בתוכניות חומש, אז אני, זה עניין של העדפה, אחרי הכל. גזענו, במאסתרקי, נבואים שם גלקס אלף, כאילו ירושה עוד שנה, סבבה ומה לצלו. בזויות הדרשגורות שלו, יתמריות, ילושה סבבות שגורות שלו, נטמיינו, נדמה סבבית שלו. הוא לא גזע בטלגה, נתמיינה סבבית, נדמה שם גאינו. גזענו, ואז הנה גרמת קטן, וואו, אני קודם כל, הציפייה שלי באמת שייכנסו קודם כל אנשים טובים למועצות. ואם יהיו לנו אנשים טובים שרואים לנגד עיניהם את הציבור לפני שהם רואים את עצמם, שזה נשמע משפט פשוט, אבל שיראו את הציבור, יאהבו את הציבור, אנחנו נהיה במקום אחר. אנחנו לא נהיה בובות על חוטי. די, נגמר. מנוגות ራሳችን እንችለን ራሳችን ተወካዮች መርጠን አገልግሎት ማስጠት መቻል አለብን ይህን ካደረገን ደግሞ ለውጥ ማምጣት እንችላለን ያለ ሸአነሺም ሰው የራሱን ጥቅም ታየ ምናምን ወደ ወገን አይረዳም ለራሱ ረድቶ ለወገን አይረዳም በፊት የወገን የሰውን የሁላውን ሰውን ጥቅም ማየት አለብን ፓርነሳ ዘአተዳ አነሺም ፋሚስ ተክሚ ቦፈን የትምተመለ ፓርነሳ ሽላም ዘ ሎ ፓርነሳ להיות חבר אני מועצה אני בהתנדבות, שם. אבל אנשים עושים מזה הרבה קומבינות. צריך לזכור, זה שליחות ציבורית אמיתית, במיוחד בקהילה שלנו. וכשנגיע למצב שהקהילה תהיה במקום אחר, בסדר, אז נהיה כמו כולם, ונוכל לעשות גם את כל השטיקים והטריקים הפוליטיים. היום אנחנו צריכים אנשים ששמים את הראש שלהם בשביל הקהילה. נגר מרד חשוב לי לומר שהנכון שאנחנו מריצים הרבה מאוד אנשים מיש עתיד, אבל אני הלכתי להמון מקומות ואפילו יותר במקומות שיש <חש> מתמודדים יוצאי אתיופיה שהם לא מיש <חש> עתיד <חש> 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 כי מבחינתי יש לי אחריות כוללת, לבוא, לדרבן, לתמוך. הייתי בהמון מקומות, כמו בגדרה, שהזמינו אותי, ולשבת להקשיב לכל המועמדים, ממקום של לתת להם ככה רוח גבית. כי אחרי הכל, אנחנו נצליח, כמו שאמרתי, ברמה הארצית להיות מאוד מלוכדים, שם אנחנו נצטרך כוח אדיר שהולך עם... לבוא ולומר, אנחנו מסה של 80 אלף בעלי זכות הצבעה, שהולכים למקום שנותן לנו את, ה, את, את, את הכי טוב. ועם זאת, לזכור שבמוניציפלי...

ብቻቸው የሚወዳደሩ ወጣቶች አሉ ብቻቸው የሚወዳደሩ ሰዎች አሉ ፖለቲከኞች አሉ በየከተማዎች ውስጥ ለምሳሌ ሁሉ ገዴራ ድረስ ተጠረቸው ሄጄ ነበር ብቻቸው ለሚወዳደሩትም የፓርቲያችንም እንኳን አባል ባይሆኑ እንዲመረጡ አስተዋጽኦ ከማድረግ ወደኋላ ለልም ነው ምትለው በአሽባአቢ ማሻያ ልፍነ ሜሸኒ ሻጥሯዋ ለዳቴ ዩ ዮቴር ዮፄ ኢትዮጵያ ሲባኸሩ ከሀብሬ ማወፀ በአያዎች ሆኖት አሊማሚና <אנס> אני באמת מאמינה שזו הזדמנות. גם, טוב, מבחינה סטטיסטית, ככל שיש יותר מעומדים במקומות ריאליים, אז יש להם יותר סיכוי להיכנס, ואני חושבת שזה המצב שקיים היום. ואני מאוד מקווה שאנחנו נתעורר בבוקר ה-23, ונאמר, וואו, שברנו שיא. שברנו שיא, כי זה בעצם לבוא ולומר, אנחנו מצליחים לשנות את החיים שלנו. <אנס>

אין ספק, ההתעוררות הזאת מעידה על כך שאנחנו מבינים שפוליטיקה זה לא מילה גסה. פוליטיקה זה לבוא ולהשפיע באופן ישיר על החינוך שלנו, על התרבות שלנו, על היכולת שלנו, יכולת העמידה שלנו בתוך החברה הישראלית. ולכן, היום אנחנו כבר במקום אחר מבחינת התפיסת עולם שלנו על הפוליטיקה. זה לא עסקנות, זה לבוא באמת ולשנות. ואני חושבת שעוד משהו, יש משהו טוב שקורה. יש משהו טוב, מותר לנו להגיד את זה. מה, למה צריך להתבייש? לבוא ולהגיד כל הזמן דברים רעים וזה. יש משהו ש טוב שקורה, ושהקהילה תתעורר ותגיד, וואלה, אנחנו מתחילים להתעלות מעל עצמנו, ויודעים לדחוף אנשים שנמצאים מקדימה, ולא להפיל אותם, לדחוף אותם. פה <תאנת> שלא

እንደዚህ ሆነን ከተባበርና እንደዚህ ካደረገን የማናገኘውና ማንቀበለው ጥሩ ነገር ሊኖር አይጠፋም ስለዚህ መተባበሩና አንድ ላይ ወደፊት እነዚህን ተወካዮቻችን ከገፋናቸው ጥሩ ነገሮች እናገኛለን የሚል ተስፋ ላይ ነው ሀበረሰብ ክነሴት ክኒና ታመኑ አመሰግናለሁ ዳረባ መውጣት መምረጥ የእኛን ሰው መገደፍ ሰምታችሁ አተራለ በድጋሚ አመሰግናለሁ